שלום לכולם, אני שחף ואני המורה לקורסים מבוא לכלכלה א' וב', בעצם מיקרו ומקרו, באתר פניה. אתר פניה הוא אתר של קורסי וידאו שמותאמים בדיוק למכללה למינהל, כולל שאלות ברמת מבחן ופתרונות מבחנים בוידאו. הפעם אני אעזור לכם לפתור את תרגיל 3 ונפתור כרגע את שאלה 1. מה יש לנו בשאלה 1? אנחנו כפונקציית הצריכה של משק סגור היא e, C שווה 150 ועוד 0.6Y, הנתונים הם במיליונים, ידוע כי הממשלה אינה מתערבת בפעילות הכלכלית G שווה ל-0, ורמת ההשקעה המתוכננת על ידי הפירמות היא 510 מיליון שקלים. כמו כן, אנחנו כי רמת התוצר הלאומי של תעסוקה מלאה היא 1,900 מיליון. אז מה יש לנו כאן? קודם כל, כל הנתונים הם במיליונים גם הנתונים שרשומים כאן בהמשך זה במיליון ובמיליון ולכן אין לנו צורך להציג את זה. נתון לנו שיש פה משק סגור, מה שאומר שבחישוב התוצר נתייחס רק ל-C, I ו-G בלי היצוא והיבוא, רק לשלושת הגדלים של המשק הסגור שנתונים לנו כאן. יש לנו את פונקציית הצריכה C שווה ל-150 ועוד 0.06Y יש לנו את הממשלה שלא מתערבת, G שווה ל-0, ואם הממשלה לא מתערבת זה אומר שגם המסים שווים ל-0, כבר נראה על מה זה משפיע, ורמת ההשקעה המתוכננת היא 510, ההשקעה היא קבועה, זה ה-I. ומה רוצים שנבדוק בסעיף א'? אז בסעיף א', מהו מצב המשק ברמת התוצר הלאומי של תעסוקה מלאה, האם הוא מצוי בשיווי משקל, או האם קיים פער אינפלציוני-דפלציוני ובאיזה גודל. אז בעצם רוצים שנשווה בין תוצר תעסוקה מלאה שאנחנו מסמנים ב-Y full, לתוצר שיווי משקל שאותו אנחנו מסמנים ב-Y כוכבית. מה שנעשה, קודם כל נחשב את הפונקציה של ה-AD של הביקושים, AD יש כאלה שמסמנים את זה כ-AE, זה אותו הדבר. ומה זה ה-ID? זה בעצם סכימה של C פלוס I פלוס G. עכשיו, בשאלה הזאתי נתון לנו כבר שה-C הוא כתלות בתוצר, ולכן לא נצטרך לשנות אותו מתלות ב yd בהכנסה הפנויה ל-Y. במקרה הזה, בגלל שגם אין מיסים וגם נתון בהנחות שה-PRU, הרווחים שלא מחולקים, שווים ל-0, אז Y ו yd זה אותו דבר, Y שווה גם ל yd ולכן אין הבדל מה יהיה רשום כאן. אז בואו נבנה את הפונקציה של ה-AD. ה-AD יורכב מחותך, שחותך, אנחנו לוקחים את החותך של הפונקציה של הצריכה אחרי שהיא תלויה בתוצר, כמו כאן, את ה-150, חותך, זה בעצם המספר הקבוע, אז ניקח מהפונקציה של הצריכה 150, ועוד 0 מה-G, ועוד 510. מההשקעות ביחד 660 פלוס הנטייה השולית, יותר נכון הנטיות השוליות, במקרה הזה יש פה נטייה שולית אחת שזה ה-MPC, MPC כתלות בתוצר, ניקח אותה והיא תהיה גם הנטייה השולית להוציא, הנטייה השולית להוציא אנחנו מסמנים כ-MPE והיא בעצם הסכימה של כל הנטיות השוליות, במקרה הזה רק לצריכה יש נטייה שולית, אז זה גם שווה ל-MPC. ואת זה כמובן נכפיל ב-Y. ומה אנחנו רוצים להגיע? אנחנו רוצים להגיע לשיווי משקל במשק. ש"מ שיווי משקל, השאלה הזאת מתייחסת רק לשוק המוצרים, נקראת המודל הקנסיאני הפשוט, וכדי למצוא את השיווי משקל, אנחנו משווים את ה-AD ל-Y. זאת הדרך הקלאסית, היא לא ארוכה במיוחד, ניקח את הפונקציה שיש כאן, 660 ועוד 06 כפול y שווה ל-y, נבודד מכאן את ה-y, או שאפשר לעשות פתרון של משוואה עם נעלם אחד במחשבון המדעי, יש על זה שיעור בקורס בפניה בנושא של חשבונאות לאומית. אני כאן אעביר אגפים, y פחות 06y זה 04y, שווה ל-660, נחלק 660 ב-0.4 וייצא ש-y כוכבית שווה 1650. זה התוצר שיווי משקל. כבר אני אראה מה בודקים לגביו, אבל לפני אני אראה דרך נוספת לחישוב התוצר. אפשר לחשב את התוצר בכמה דרכים, זאת בעצם דרך קיצור. שאיך אנחנו מחשבים כאן את התוצר, אז תוצר שיווי משקל יהיה שווה ל-AD0 חלקי 1 מינוס MPE. מה זה אומר AD0? AD0 זה החותך שמצאנו של הביקוש המצרפי, זה ה-AD0, אז יש לנו כאן 660 חלקי 1 פחות ה-MPE שגם מצאנו אותו 06, ונגיע גם כאן 660 חלקי 04, שזה בדיוק מה שעשינו כאן, נגיע ל-1650. אז אחרי שמצאנו את התוצר שיווי משקל, אנחנו רוצים לראות האם יש אינפלציה או דיפלציה. ואיך אנחנו יכולים להסיק על זה? כשנשווה את ה-Y כוכבית ל-Y full שנתון כאן. ה-Y full נתון, התוצר הלאומי של תעסוקה מלאה, הוא 1,900. אז אם תוצר שיווי משקל קטן, מתוצר תעסוקה מלאה מה-1900 הזה, זה אומר שהמשק באבטלה וקיים פער דיפלציוני. פער דיפלציוני כי הביקושים קטנים יותר מההיצע. במשק ניתן להציע תוצר של 1900, הביקושים הם רק לתוצר של 1650 ולכן יש פער דיפלציוני. הפער הדיפלציוני זה לא פער התוצר, שימו לב שההפרש בין התוצר תעסוקה מלאה לתוצר שיווי משקל, הדלתא של ה-Y, נקרא פער התוצר. כמה הוא יהיה במקרה הזה, אם נחשב את הדלתא Y? 1900 פחות 1650 פער של 250. הפער הדיפלציוני הוא פער שמתבטא בדלתא של ה-AD בכמה צריך להגדיל את הביקוש המצרפי כדי לסגור את פער התוצר. את הביקוש המצרפי נצטרך להגדיל בפחות מפער התוצר כי הוא מוביל לגידולים נוספים שיביאו בסוף לגידול של התוצר של 250. אז דלתא AD זה הפער הדיפלציוני, או במקרה שיש לנו פער אינפלציוני, אז הפער האינפלציוני, ואותו אנחנו רוצים למצוא כאן. אז מה הנוסחה שמקשרת בין פער התוצר לפער הדיפלציוני או האינפלציוני? הנוסחה אומרת כזה דבר: הדלתא Y, הפער התוצר שווה לדלתא AD, הפער הדיפלציוני או האינפלציוני, כפול K. מה זה K? K. זה המכפיל הקנסיאני. למכפיל הקנסיאני יש נוסחה פשוטה, הנוסחה של המכפיל, כשנרצה למצוא את k, זה 1 חלקי 1 מינוס mpe, את ה-mpe כבר מצאנו קודם, אז יהיה לנו פה 1 חלקי 1 מינוס 0,6, סך הכל 2.5. אז אם יש לנו גם את פער התוצר וגם את המכפיל, אנחנו יכולים לחשב את הפער הדיפלציוני. יהיה לנו פה 250 שווה לדלתא AD די כפול 2.5. נחלק 250, סליחה 250, ב-2.5 ונקבל שהפער הדיפלציוני הוא פער של 100. אז בואו נראה מה רצו שנעשה פה בסעיף הזה. מהו מצב המשק ברמת התוצר הלאומי של תעסוקה מלאה? האם הוא מצוי במצב של שיווי משקל? אז האם השיווי משקל הוא בתעסוקה מלאה? במקרה הזה לא, השיווי משקל נמוך מתעסוקה מלאה, ולכן המשק יימצא בשיווי משקל ולא בתעסוקה מלאה. והאם קיים פער אינפלציוני או דיפלציוני ובאיזה גודל? אז קיים פער דיפלציוני, והגודל שלו הוא גודל של 100. ונעבור לסעיף ב. סעיף ב, באיזה רמת תוצר לאומי יימצא המשק, האם הוא יימצא בשיווי משקל, האם הוא יימצא בתעסוקה מלאה. מה מצאנו בסעיף א? בסעיף א נתון לנו שה-y full הוא 1900, זה נתון כבר בנתוני השאלה, ומצאנו שהתוצר שיווי משקל הוא 1650. והשאלה כאן, באיזה רמת תוצר יימצא המשק, האם הוא יהיה בשיווי משקל שמצאנו ב-Y כוכבית, או האם הוא יהיה בתעסוקה מלאה. אז יש שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, אם התוצר שיווי משקל נמוך מתוצר תעסוקה מלאה, אז המשק יהיה ב-Y כוכבית. המשק יהיה בתוצר של שיווי משקל, לשם הוא מתכנס. אפשר לייצר את תוצר שיווי משקל כי הוא נמוך מתוצר תעסוקה מלאה, ולכן שם יהיה המשק ותהיה בו אבטלה כי אנחנו לא בתעסוקה מלאה, כמו שאמרנו קודם. המצב השני, מצב שבו התוצר שיווי משקל יוצא גדול מה full גבוה יותר מה full האם אפשר לייצר את התוצר שיווי משקל במצב כזה? נניח אם תוצר שיווי משקל היה יוצא לנו 2,000, מה היה קורה? אי אפשר לייצר 2,000, הרי תוצר של תעסוקה מלאה זה התוצר המקסימלי. אז זה לא יעזור שתוצר שיווי משקל יצא יותר גבוה, אנחנו יכולים לייצר במקסימום 1,900, ולכן במצב כזה, המשק יהיה ב פול. בעיקרון יש גם מצב שלישי, כשה פול בדיוק שווה לתוצר שיווי משקל, ואז אנחנו בשיווי משקל בתעסוקה מלאה. גם בשיווי משקל וגם בתעסוקה מלאה. פה במקרה הזה, כמו שאמרתי, ה y כוכבית קטן מ פול, ולכן זה המצב שבו אנחנו נמצאים, המשק יימצא בשיווי משקל. ונעבור לסעיף ג'. סעיף ג' התענך כי רמת התוצר הלאומי של תעסוקה מלאה במשק היא 1400 מיליון. ענה מחדש על סעיפים א' וב'. אז מה משנים לנו כאן? מחליפים את התוצר תעסוקה מלאה מ-1900 ל-1400. ומה רוצים שנענה בסעיפים א' וב'? אז בואו נחזיר את הסעיפים האלה. סעיף א', מהו מצב המשק? האם הוא בשיווי משקל? והאם קיים פער אינפלציוני או דיפלציוני? וסעיף ב' באיזה רמת תוצר לאומי הוא יימצא, האם הוא יהיה בשיווי משקל או האם הוא יהיה בתעסוקה מלאה. אז בואו נחזיר את הנתונים שיש לנו. יש לנו את ה-Y full החדש שהוא 1400. יש לנו את ה-Y כוכבית שמצאנו שהוא 1650. אפשר בעצם להתחיל ולענות דווקא על סעיף ב' שאנחנו רואים שהפעם התוצר שיווי משקל גבוה יותר מתוצר תעסוקה מלאה, ולכן במקרה הזה לא ניתן לייצר את ה-1650 אלא ניתן לייצר במקסימום רק את ה-1400, אז המשק יימצא בתעסוקה מלאה. המשק ייצר 1400 מיליון ויהיה בתעסוקה מלאה. בגלל שהביקושים גבוהים יותר, הביקושים הם ל-1650, אז הפעם יהיה פער אינפלציוני. פער אינפלציוני קיים כששיווי משקל גבוה מתעסוקה מלאה, זה מה שקורה במקרה הזה, יש פער אינפלציוני. אז בואו נסמן קודם כל בבית, באיזה רמת תוצר לאומי יימצא המשק, האם הוא יימצא בשיווי משקל? לא. האם הוא יימצא בתעסוקה מלאה? כן, הוא נמצא בתעסוקה מלאה ויש פער אינפלציוני. עכשיו נחזור לאלף. אז השאלה היא, מה מצב המשק ברמת תעסוקה מלאה? האם הוא מצוי בשיווי משקל? אז הוא לא מצוי בשיווי משקל, הוא יהיה בשיווי משקל אם בשיווי משקל היה יוצא לנו בדיוק 1400, אלא קיים פער אינפלציוני. כמה הפער האינפלציוני? אז נחשב קודם כל את פער התוצר, את הדלתא Y. הדלתא Y פה הוא של 250, זה פער התוצר. יש לנו את ה-K שחישבנו כבר מקודם, ה-K יצא 2.5, המכפיל הקנסיאני, ואם אנחנו רוצים למצוא את הפער האינפלציוני הפעם, כדי להגדיר האם זה פער אינפלציוני או דיפלציוני, אנחנו עושים את זה כבר לפני, מסתכלים אם התוצר שיווי משקל גבוה או נמוך מתוצר תעסוקה מלאה. אחר כך אנחנו מוצאים כבר כמה המספר. אז Delta Y שווה ל Delta AD כפול המכפיל. נציב פה את הנתונים שיש לנו, Delta Y 250, Delta AD כפול 2.5, נחלק 250 ב-2.5 ונקבל את הפער האינפלציוני הפעם, שהוא 100. הוא זהה לפער הדיפלציוני שהיה מקודם, רק הפעם הוא אינפלציוני וזה הסקנו מראש, כי ה-Y כוכבית גבוה מתוצר תעסוקה מלאה. אז פה בעצם ענינו על שני הסעיפים, על א' על ב' בתוך סעיף ג', זה הפער האינפלציוני, והמשק ייצר רק את התוצר של תעסוקה מלאה. למי שלא מכיר את אתר פניה, אני רוצה להראות לכם את הקורס שלכם באתר פניה בקצרה. ככה נראה עמוד הבית של אתר פניה. בוחרים מוסד, המכללה למינהל, בוחרים חוג, ובוחרים את הקורס מבוא לכלכלה ב' מקרו. וככה נראה עמוד הקורס באתר פניה. כאן אנחנו רואים כמובן את הקורס במבוא לכלכלה ב' מקרו. והמטרה המרכזית של הקורס בפניה היא להכין אתכם תכלס למבחן. ואיך הקורס בנוי? מצד ימין יש לכם כאן את רשימת כל הנושאים בקורס. הנושא הראשון אפשר לראות שהוא נקרא חשבונאות לאומית. ואחרי כל נושא, יש נושא שנקרא שאלות ברמת מבחן על אותו הנושא. אחרי חשבונות לאומית עוברים לפונקציה הצריכה והחיסכון, וגם בפונקציית הצריכה והחיסכון אפשר לראות שיש נושא של שאלות ברמת מבחן. ככה על כל אחד מהנושאים. בואו ניכנס לדוגמה לנושא פונקציית הצריכה והחיסכון, ואז מה יש לנו? יש לנו כאן את השיעורים שיש בתוך הנושא הזה. נניח וניכנס למשל לשיעור 3, שזה גרף פונקציה הצריכה והחיסכון ופונקציה צריכה ליניארית ומצד שמאל יש לנו את הנגן ואפשר ללחוץ פליי. כל שיעור מחולק למרקרים קצרים, זה מה שאתם רואים כאן וזה בשביל שיהיה לכם יותר נוח להתמצא בסרטון או לראות שוב חלק מסוים שלא הבנתם. אתם יכולים לעבור בין המרקרים, המרקרים הם יחידות מידע קצרות ומומלץ ונדרש לעבור עליהם לפי הסדר שהם מסודרים כאן. חוץ מזה, בנוסף, כשאתם מריצים סרטון, אפשר להוריד פה את המרקרים, אתם יכולים להריץ אותו במהירות גבוהה יותר, לשלוט בשמע, להריץ חמש שניות קדימה, חמש שניות אחורה, יש פה כל מיני אפשרויות שיקלו עליכם בצפייה בשיעור. אז נניח, וסיימתם לצפות בכל השיעורים בנושא של פונקציה הצריכה והחיסכון, זה הרי לא מספיק, כי הקורס, המטרה שלו, לא רק ללמד אתכם את החומר, אלא גם להכין אתכם למבחן. לדעת את החומר זה עניין אחד, להצליח לפתור תרגילים ושאלות זה עניין אחר לגמרי. איך הקורס מכין אתכם למבחן? אז אם נחזור אחורה לרשימת נושאים, אמרנו שאחרי פונקציה הצריכה והחיסכון יש לנו נושא של שאלות ברמת מבחן. מה זה אומר שאלות ברמת מבחן? אז אם נסתכל על נושא הזה של פונקציה הצריכה החיסכון, בדרך כלל במבחנים יש 2-4 שאלות בנושא הזה, מתוך 20 שאלות במבחן, שאלות אמריקאיות. כאן, בנושא של שאלות ברמת מבחן, נוכל לפתוח את הסרטון ולראות שיש לנו 12 שאלות כאן, רק בנושא של צריכה וחיסכון. איך בניתי את השאלות האלה? עברתי למבחנים של השנים האחרונות וריכזתי את כל סוגי השאלות ששואלים אתכם במבחנים. מה שזה אומר, שמי שיפתור את כל השאלות שנמצאות כאן, יהיה קשה מאוד להפתיע אותו במבחן. אתם גם תוכלו לראות כשתתרגלו את המבחנים של השנים האחרונות של המכללה למינהל שיש שאלות מאוד מאוד דומות לשאלות ברמת מבחן שיש כאן בפניה. מה זה בסוף יגרום שכשתגיעו למבחן בסוף הסמסטר תיתקלו בשאלות שכנראה כבר פגשתם ושאתם יודעים לפתור מצוין. בנוסף, אם נחזור עכשיו אחורה לרשימת הנושאים, יהיה לכם בסוף הקורס פתרון מבחנים פתרון מבחנים בווידאו של המכללה למינהל, מבחנים משנת 2019, אפשר לראות את שני המבחנים כאן. הפתרון של המבחנים כולל הסברים מפורטים וטיפים למבחן. וכמו שאמרתי כבר קודם, הקורס וידאו הזה לא רק מלמד אתכם את החומר, אלא מכין אתכם למבחן. חשוב מאוד להבין שהקורס במבוא לכלכלה ב', מקרו, הוא קורס לא פשוט, מכיל די הרבה חומר, אבל בפניה יש לכם את כל הכלים להצליח. אז שיהיה בהצלחה.